תהליכים חקירתיים. כן, כי זה מטופל ברצינות. תודה. תודה. לצדך יושב גאווה גדולה של העם ושל צה"ל, אני חושבת. שלום חיים. שלום. מה הדליש? אתה נינו של האדמו"ר מסטמר. כן. ואתה לובש מדי צה"ל. כן. מתי סיימת את הטירונות? סיימתי אתמול, ביום שלישי היה טקס השבעה שלי. סיימתי טירונות של קורס נווה אלון. עכשיו אנחנו מתחילים שתי חדשים שלומדים עברית ומדינה ודברים על המדינה. כי הגעת לכאן מארצות הברית. כן. במיוחד כדי להתגייס? כן. אבל בוא נסביר שזה לא סתם חייל שמתגייס. הסבא רבא שלך הוא אחד המתנגדים הגדולים ביותר, אם אני... החסידות כולה. כן. לעצם התגייסות לצה"ל, בכלל לקיומה של המדינה הציונית, נכון? בסדר, אבל עכשיו זה כבר יש מדינה. נכון, לא, אבל בסדר, עכשיו יש כבר מדינה. יש עובדות, זה אומר. אבל בוא נבין מאיזה משפחה אתה מגיע, כלומר, מה הוא היה אומר, לו... לא יודע. כן. הוא היה נגד המדינה, אבל... כן. עכשיו אני חושב שזמנים אחרים, ואני מאמין במדינה, ואני חושב שאני צריך לעשות הצבא בשביל החיים שלי, בשביל מה שאני אוהב לעשות. אז אני באתי לצבא. הגעת לבד או שהמשפחה? לא, לא, הגעתי לבד. לבד, אגב, אתה גם חייל בודד. כן. זו גם הקרבה. כן. איך זה בכלל התבשל אצלך? איך הגעת להחלטה שאתה, דווקא אתה, צריך לשרת בצה"ל? זה קח לי הרבה שנים. לראות בדיוק שאני רוצה, אבל כשאני הייתי ילד חשבתי שכם אחד אני רוצה ללכת לצבא, אבל לא היה כמו שזה יהיה, זה היה חלום, ולא חשבתי שאף פעם יהיה ככה. למדת בישיבה? כן, למדתי אז 18. ואני מניחה שזה שיח שלא היה נפוץ בישיבה אם להתגייס לצהר. לא, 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 לא הייתי מדבר על זה הרבה ודברים כאלה, הייתי. אז עם מי כן? עם מי כן מדסקסים עניין כזה? עם חברים קצת, הם צחקו אותי, אתה הולך לצבא, מה, אתה בכלל לא יכול להיות. תגיד, אז מה סבא רבא שלך חשב, אנחנו יודעים מה ההורים שלך אומרים? ככה, ככה, מקבלים את זה, ו... מה זה ככה, ככה? אני אגיד להם הרבה פעמים שאני אעשה את זה לא בשביל שאני נגד הם, לא בשביל אני נגד החרדים, לא שאני רוצה לעשות משהו נגדם, זה רק שאני אעשה את החיים שלי, זה מה שאני מאמין ושאני רוצה לעשות, וזהו, זה לא, אני אגיד להם הרבה פעמים שזה לא, אני לא רוצה to fight with them, אני לא רוצה... להילחם בהם. כן, אין לי בעיה אתם, אני אוהב אתם, זה המשפחה שלי. הם נתנו לך את ברכת הדרך? שלחו אותך בשמחה? לא, בכלל לא. אז איך נעשתה הפרידה? אתה גם עוזב בית, גם עוזב מדינה, מתגייס למשהו דגל אדום מבחינתם, מה כן אמרו לך? אני לא הייתי בבית כמה שנים לפני הגעתי, לא הייתי, זה לא רק שהלכתי ממקום חרדי על הצבא, זה הלך... את הדרך. קח לי הרבה זמן, זה לא מה שאתה יכול לג'אמפ מיום אחר ליום שני. כי אורח החיים, סליחה, שאתה שומר עכשיו, הוא לא חרדי? לא. צנחנים, נכון? כן, אני רוצה. אתה רוצה לעשות צנחנים? למה דווקא? בשביל, אני אוהב את הדרך שהם עובדים, אני אוהב את ה... רוב האנשים בצנחנים, אני חושב, עושים גיבוש להיות שם, הם רוצים להיות שם, זאת אומרת, הרבה בשבילי, בשביל אנשים שרוצים לשרת איפה הם, ודברים כאלה, וגם אני אוהב. את הדברים שהם נעשו, והחיילים... שמע, שיהיה לך בהצלחה גדולה, תענוג גדול לדבר איתך ולשמוע את זה. עוד שאלה אחת, איך משכנעים בכל זאת אנשים, אתה יודע, יש עכשיו ויכוח עצום כבר כמה שנים, אבל בעיקר עכשיו, לא להתגייס, והרבנים כולם מורים, אבל אני מניחה שיש לא מעט כמוך שכן רוצים בתוך תוכם. מה אתה יכול לומר להם, למי שכן רוצה להצטרף? אם אתה באמת רוצה, אתה יכול לעשות את זה. זה משהו, אבל אתה צריך להיות בטוח. בקודם, שזה משהו שאתה רוצה לעשות בחיים שלך, וזה משהו שיתפי, זה משהו שיהיה טוב בשבילך. ולשלם מחיר, אין לך כל כך לאן לחזור. כן, אבל אני אוהב את זה, זה משהו שאני, זה החיים שלי, אני רוצה לעשות את זה. טוב, אז לסיום, כי אין לי ספק שנוצף בטלפונים שרוצים לארח אותך בחג, איפה אתה בחג? בראש השנה אני בבסיס. באמת? מתוך בחירה או כי אין לך... לא, הם אומרים ש... כבר צריכים להיות בבסיס. הוא סיים טירונות. כן, אוקיי, ו...
ביום כיפור וסיגוס, אני לא יודע בדיוק עכשיו, אבל יש לי מקומות להלך, זה לא משהו שאני... אתה לא מחפש, זאת אומרת, יגיע מבול של טלפונים, אנחנו מכירים את זה, אתה מסודר. תודה. אז שתהיה לך שנה טובה, ותודה רבה, שבאת ובכלל. אנחנו רוצים להסכת לרסומות, אחרונה לשעה הזו, ולאחריהן גם יהודה ברקן יהיה כאן, גם שי שטרן יהיה כאן בספר חדש, נורא נטיאס, לקראת סרט שישודר הערב, עוד לא מעט דברים תחזרו אליהם.